בתחנה בבאר שבע עמד קטר ומספרו 70414. המילים האלו של חיים חפר שמזכירות מיד את קולו הרועם של אריק לביא המנוח. הקטר המיתולוגי הזה שמשוררים כתבו עליו שירים, שסרטים תיעדו אותו, שמומחי רכבות עדיין מדברים עליו, על הקטר בעל לב האדם בעיניים נוצצות. מדובר בקטר הקיטור האחרון של רכבת הישראל, שיצא בשנת 58 צפונה מתחנת באר שבע לחיפה, ושם נדם. 54 שנים לאחר שנעלמו עקבותיו של הקטר התשוש, נערך מבצע חובק עולם כדי לאתר אותו ולהחזיר אותו אל התחנה בבאר שבע. וזה הצליח כמעט לגמרי. הכתבה של יגאל מוסקו. עוד דקה הוא יצא סוף סוף מבטן האונייה. עוד דקה. יותר מ-50 שנה שלא ראינו מקרוב אחד כמו. לא ראינו ולא שמענו. זאת המוזיקה שאתם רואים. תשמע. כן. בתחנה בבאר שבע עמד קטר, מספרו 70414. קטר קיטור תשוש, קטר קיטור ישן, עמד בתחנה והעלה עשן. חיים חפר ביים את הסרטון הזה ב-1958 בהזמנת משרד ההסברה. במקום סרט תעמולה שיפאר את התפתחותה של המדינה הצעירה, חפר יצר בלדה עצובה על קטר קיטור חרוץ ונאמן שעומד לסיים את חייו בגלל הקדמה. וצ'יפ צ'יפ צ'אף והקטר נשב, וטיק טיק טק הגלגל דפק, ואז הפסים זה לזה אמרו, 70414 זהו. השיר בביצוע אריק לוי הפך ללהיט גדול, אבל הסרט נשכח מזמן, ומי יודע לאן נעלם 70414. יום אחד קם ילד מבאר שבע עם שיגעון גדלות ואמר, אם אני לא מביא את הקטר מהשיר, אל תקראו לי ראש העיר. אתה יודע, יש משפט שאמר פעם המחזה האירי ג'ורג' ברנרד שו, שאני אימצתי אותו. אנחנו זקוקים ליותר משוגעים. תראו לאן השפויים הביאו אותנו. תחנת הרכבת הטורקית של באר שבע נחנכה ב-1915. ראש העיר דנילוביץ' החליט להפוך אותה לשחיית חמדה בלב העיר ולשבץ בה את היעלום השחור. קטר קיטור יהיה בבאר שבע. זה ב-DNA שלנו, זה המורשת שלנו, זה ההיסטוריה שלנו. זאת באר שבע, אנחנו מחויבים. לא חסרים קטרים בעולם. יש מכל המינים ובכל הצבעים. אבל היום התכנסנו לכבוד הדבר האמיתי. כי קטר בא מהמילה קיטור. כן, רק אש ומים. ואם אתם לא בעניין, לא תדעו אהבה אמיתית לעולם. לא, אנחנו לא הולכים לשתות קוסטין. אנחנו הולכים להפיק אנרגיה מסיבית, כמו ש... תיקח אותנו מיפו לירושלים. קטר קיטור יש לו נשמה. קטר קיטור יש לו, הוא מקרין חום. פיזית, הוא מקרין חום, האוויר סביבו רועד. אני אוהב את שעלית העלייה, יש מין שקשק, כמו שאתה אומר, והוא אהב את זה. זה אהבת חיי. כשאתה נוסע מאחורי קטר קיטור ברכבת נוסעים, ומוציא את הראש מהחלון, אתה מיד מתמלא בגיצים, באפר שיוצא מהערובה של קטר קיטור. אי אפשר לחכות את העניין הזה. אתה זוכר מה זה PR? Palestine Railway. צביקה דקל ואריה גולדשטיין רכבו על קטרי קיטור וזכו להאריך חיים ולספר על כך. באתי לחיפה מרכז, באה רכבת עם קטר כזה גדול, מבריק. אמרתי, אני רוצה להיות נהג קטר. אחרי 11 שנה, זה שנכנסתי לרכבת, הייתי נהג. היה שווה לחכות אחת? כן. כן? כן. למה? אני אהבתי את זה. אני, אתה זוכר קרון של 120 טון, הביא אותו במיוחד של חברת החשמל? רגע, אז אתה התחלת כמסיק? כמסיק. עם פחם? עם פחם. אתה הכנסת פחם לתנור? זה פחם, אבל זה היה רכבת מסילת צרה. אסור היה שיצא ישן.
עשן שחור. היה מפקח, היה איזה מפקח, היה לו אופנוע, היה נוסע אחרינו לראות אם יוצא עשן. אסור היה להוציא עשן. כי אז זה סימן? שהסימן, שהצינורות, שהאש עוברת דרכם, הצינורות מסתמים. אבל עשן לבן זה בסדר? עשן לבן בסדר. אחד העובדים, אחד הנהגים, היינו מקבלים כסף מזכורת במעטפה. הבן אדם פתח את הדלת לראות מצב האש. הוא התכופף, המזכורת הלכה באש. הבן אדם רצה למות. כל המזכורת שלי הלכה באש. 70-414 היה אחד מ-250 קטרים בני אותו דגם שסחבו רכבות מסע של הצבא הבריטי. למרות שהאחיו שרתו בלבנון ובמצרים גם, וגם הוא בוודאי ביקר בשני המקומות האלו, רוב ימיו בילה בארץ ישראל, והיה אחד מ-24 קטרים מאותו דגם שנמכרו לרכבת המנדט בסוף מלחמת העולם השנייה, וככה הגיעו רובם לידיה של רכבת ישראל. מישהו מכם נהג על 70-414? אני לא. אני לא יודע אם היה מספר כזה. אף אחד מכם? אני לא נסע. מעולם לא ראה 414? לא, לא. אני לא. 736, 760, לא, אני לא ראה. רגע, רגע, מה זה, הכל בלו? לא, לא. הוא לא נסע מבאר שבע לחיפה? לא, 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 אולי זה שיר, זה מתאים לו, אולי המספר. כן, אבל זה לא. הוא לא נסע. זה הופך עכשיו לתחקיר מזעזע. אל מוזיאון הרכבת מתעקש ש-70-414 חי ונשם ונשף, ושהצילום הזה אותנטי. המלך נתיחי, המלך החדש. וזה המלך החדש שהוריד את כל קטרי הקיטור מהפסים. קטר הדיזל שהוא הרבה יותר יעיל. 70-414, השם יקום דמו, היה בסך הכל בן 18, כשנמכר ב-1960 לסוחרי גרוטאות, נחתך והותך. איפה תמצא עכשיו קטר זהה בדיוק? בטורקיה, שם נסעו קטרים כאלה עד לפני 30 שנה. ניסינו לעשות מאמצים שממשלת טורקיה עשה מחווה לעיר באר שבע. התחלתי את המאמצים הדיפלומטיים הללו לפני המריבה הגדולה של כבוד הנשיא שלנו עם ראש ממשלת טורקיה בדבוס. אחרי הפיאסקו של המרמרה כבר היה ברור שמארדואן יקבל רק קדחת. אמרתי, אם המאמצים הדיפלומטיים לא הצליחו, מבצע חשאי. אנחנו בעורמה ובחשאיות נביא קטר, קיטור, מקורי, ואתה יודע מה? יעלה כמה שיעלה. כרגע אנחנו שומעים את הרעש של שחרור הקיטור המיותר אחרי שהקטר עצר. אז את הרעש יש לנו, אבל אין לך עשן, מה זה שווה? אתה שם שמן ויוצא עשן. יוצא עשן בסבבה. בוא נשים שמן, שיצא עשן. אבל הדיקודר שרוב. העולם מלא חולי רכבות. אנשים כמו שמעון פוטרמן מירושלים מתעסקים שנים בצ'ופצ'יקים כאלה, ויש צדיקים שמקדישים את חייהם להצלת קטרים ישנים מסוחרי הברזל. ממש מחזירים אותם מן המתים. קבוצת חובבים בבריטניה משפצת כבר 23 שנים את הקטר הזה, שהוא מהדגם של גיבור סיפורנו. החבר'ה האלה קנו מהטורקים עוד אח אחד של הקטר הזה, ושליחיו של ראש עיריית באר שבע עצו רצו לבריטניה עם פיקס צ'קים כדי לשים עליו יד. והם כל הזמן אמרו, אסור שידעו שאנחנו מכרנו לכם קטר קיטור שהוא בעצם מקורי טורקי. אנחנו אמרנו, לא ידעו, עד שהקטר הזה לא מגיע למדינת ישראל, מבחינתנו תהיה חשאיות מוחלטת. כמה עלה לך הקטר? הקטר עלה כמיליון שקלים, אבל עם כל הדברים הנלווים, ויש הרבה מאוד דברים נלווים, אבל זה באמת אי אפשר לאמוד את זה בכסף. ראשית יוצא מבשר הגאולה, כלומר קרון הפחם. והנה הוא מגיח, משיח צדקנו. שיר המעלות ושוב אדוני שיבת ציון היינו ככל אני מרגש, איפה זה? הדבר האמיתי זימה לצחוק פנינו ולשוננו רינה אורי,
ערובה בלי ערובה. אנחנו נסדר גם את הערובה. במבצע חשאי נביא גם ערובה. כיוון שאנחנו חושבים שבמתחם התחנה, במתחם הקטר שלנו, 7414, צריך לעמוד הקטר המקורי, יפה, אצילי, ממש כמו שצריך. כמו שכתוב בשיר. לא בדיוק 7414, הוא 600 ומשהו. מבחינתנו הוא 7414. היינו סמל. את תל אביב, הפפה.